שלום כולם, כאן ניה בועז פיילר, אני מדבר בשקט כי יש מישהי ישנה מאחוריי. אני מקווה שתוכלו לשמוע אותי, בגלל זה אני גם טיפה יותר קרוב אליכם, קרובה. קודם כל, הסליחה שלא היה שבועיים סרטון, אני יודעת שאתם מחכים לו. תאמינו לי שאני רוצה לעשות את הסרטונים האלה, משבועיים מאוד עמוסים, מכל מיני בחינות. שלום ג'ורג'יה, את רוצה אולי לבוא להגיד שלום בסרטון? ביי, את לא אומרת שלום הרבה זמן. ביי, מתגעגעים אלייך. ביי. ביי רגע, תגידי שלום. תגידי שלום רגע. שירו שאת בסדר, נכון? שבי איתנו קצת. בכל מקרה, גם בעבודה, ברוכה שמה, ברוך שמה צריך להגיד, וגם מילדה, וגם בעניינים של תהליך, וגם בעניינים נפשיים, רגשיים. מבחינת התהליך זה השלבים האלה של האמצע, מאוד קשה לצאת החוצה, יש המון צלקות על הפנים מהטיפולים שעוברים. אם הייתם יכולות ויכולים לראות, הפנים שלי עדיין נראים, אבל פשוט להצטלם ככה לא יכולתי, לשים על זה טונה של מייקאפ, זה רק עושה את זה הרבה יותר גרוע יום אחרי. וזה גם היה איזשהו מניע שמנע ממני להצטלם. אני גם ממש הודיתי שנפלתי על הזמן הזה של הקורונה, שאני יכולה לשים מסכה על חצי פנים ושלא יראו את כל מה שקורה פה, כי החלק הזה של הפנים שלי נראה קצת כאילו עברו אליו עם מכונת תפירה מכל המחט החשמלית והלייזרים, וממש כאילו, אבל סובלים בשקט ומאושרים סוף סוף שזה קורה. אבל אין ספק שזה מעיק, מה גם שהעבודה שלי היא לתת כוח, להעצים אנשים, לפקס אנשים, לעזור למי שאיתי לעבור משלב א' לשלב ב' במה שאנחנו כרגע תקועים בו, ולהצליח לעשות את השלב הבא הזה. וזו עבודה שמוציאה המון מבפנים, המון. עכשיו, לצערי, בגלל התהליך שאני עובר, בגלל הקורונה, רוב החברים והחברות שלי מאוד התרחקו ממני, והמשפחה מן הסתם רחוקה בגלל הקורונה, ויש הרבה בדידות. את מוצאת את עצמך אחרי יום עבודה ארוך של 10 שעות, אחרי שעבדת עם אנשים, ואת לבד. בעצם הדבר הזה שמאחוריי הוא היצור היחיד שמעניק לי חום ואהבה באופן שוטף, ואני מודע על כך מאוד, וזה ממלא אותי מאוד, אבל לבד זה הם כמעט אנשים. והכי גרוע זה הלחץ הכלכלי שכולנו שרויות בו. הלחץ הכלכלי הזה שכל חודש מביא אותך לשאלה הזאת, האם תוכלי להחזיק את הראש מעל המים או לא. אני גם הורדתי בתחילת הקורונה את המחירים שלי ב-40%. החלטתי שהם עולים ב-10% בשבוע הבא, בגלל זה. כי פשוט אני עובדת המון אבל לא מצליחה לגמור את החודש, בגלל שלא כולם הורידו ב-40%. לוואי, ואנחנו כולנו נלמד ללכת אחת לקראת השנייה בזמנים כאלה. אבל לצערנו, לא בעלי הבתים, המזכירים, בעלי החנויות, בעלי המותגים, המפעלים, לא ממש עשו מאמץ לחיות בקהילתיות יתר פעם. ואז אנחנו רואים הרבה אנשים שפתאום התזרים שלהם הוא לא אותו דבר כמו שהוא היה, והם צריכים להתאקלם לתנאים חדשים. אז יצירתיות, חברים וחברות, זה שם המשחק. אז כל הדברים האלה היו גם גורמים שככה היו חלק מהדבר הזה ש העיק עליי בשבועיים האחרונים. אבל הנה אני פה, אני לא נוטשת אתכם, ויש לי אפילו חדשות טובות. הולכים לצאת עוד הרבה סוגים של סרטונים על פילוסופיה, על איזוטריה, על אסטרולוגיה, חופשיים כמובן, שאני הולכת לחלוק איתכם. לא רק בעניין של
התחזיות השבועיות האלה. אז בואו נתחיל. התשיעי לחודש, יום ראשון, הוא יום מצוין לריפוי של תקשורת. צריך מאוד לשים לב לתקשורת ביום הזה, כי כמו שיש אפשרות לריפוי, זה פשוט אומר שיש רגישות שם, שיש פתח לרגישות הזאת, לטוב ולרע. ולכן אם המילים שלנו הן קשות מדי, אובססיביות מדי, אם אנחנו ביום הזה מונעים מרגש שהוא שחור וקר מדי, אבוי לנו. ואנחנו יכולים להיות קצת גולשים מהסיר ביום הזה, אז יש לשים לב. העשירי לחודש, יום שני, מרקורי עומד במרובה לאורנוס. זה צובע את כל השבוע הזה בתקשורת חדשה, ברעיונות חדשים, בגילויים, בהתגלויות מהבחינה הזאת של הערה, של הבנה, תובנות של דברים חדשים, וגם של הרבה מרדנות, הרבה מרדנות. כלומר, נון-קונפרמיסטיות זה מילת מפתח כשאנחנו מגיעים לאספקט הזה בחיים, בשמיים יותר נכון. יום שלישי, ה-11 לחודש, בסך הכל יום בסדר, לשים לב עם המילים שלנו, לא לתת לשלשול ורבלי להשפיע על הלכי היום, הלכות היום. ה-12 לחודש, יום מצוין לקדם, יום רביעי, יום מצוין לקדם דברים בעבודה, בקריירה, להשיג יותר עוצמה פנימית, באמת גם לזכור את אותה עוצמה פנימית, אם רוצים להשיג את מה שאנחנו רוצים להשיג, לקדם את מה שאנחנו רוצות לקדם, לא לעשות את זה שוב בכוח רב מדי, אלא ברגישות. אם אתם יוצאים החוצה בלילה, או מעוניינים לצאת החוצה בלילה להרפתקה לילית, אחד ממטרי המטאורים הטובים של השנה, הפרסידים, יהיו גם ב-11, גם ב-12, גם ב-13. אני חושבת שהשיא שלהם הוא ב-12, ואני יודעת שיש קבוצות במצפה רמון למשל שמתארגנות לצפות בהם, שווה מעל 60 או בערך 60 מטאורים בשעה מכיוון הקונסטלציה פרסאוס. כמובן, הזמן הכי טוב לצפות בהם הוא אחרי חצות, מפני שהירח שוקע ואפשר לראות את הכוכבים, להיות במקום ללא זיהום אור. ואני לא בטוחה לגבי שקיעת הירח, תבדקו מתי הירח זורח, תבדקו מתי הירח שוקע, דוקטור גוגל תעזור לכם בזה. ראיתם איך עשיתי ג'נדר מודיפיקיישן לגוגל? יום חמישי ה-13, אם אתם כבר נשארתם בלילה בחוץ ואתם רוצות לראות את ונוס בזוהרה הגבוה ביותר לפני הזריחה, זה היום לעשות את זה. זה יום עם אנרגיות מאוד אינטנסיביות, כלומר הוא שיאו של איזשהו תהליך בשמיים שאני יכולה להגדיר אותו כתהליך מיליטנטי, מרדני, כועס, זועם, שחור. כלומר הרגשות הכי כבדים, קשים, הצללים, יוצאים לרקוד עכשיו. וזה קורה גם בחיים האישיים שלנו, וגם במובן יותר ציבורי ורחב. ולכן האפשרויות להתלקחויות של אלימות הן מאוד גדולות. והאפשרויות שאנחנו ננזק מהאלימות הזאת, בין אם זה אלימות מילולית, רגשית או פיזית, בחיים האישיים שלנו או בחיים הציבוריים, היא יותר עמוקה. ולכן באמת לשים לב למה שקורה בתוכנו, באמת לעשות איזשהו רפלקשן לאותם רגשות עוצמתיים שיכולים לעלות בזמן הזה בחיים האישיים שלנו, לגבי דברים שאכפת לנו מהם, לגבי חוסר צדק. כי התחושות האלה יכולות לעשות אותנו אנשים שרוצים ללמד אחרים מהו צדק, להוכיח אחרים, להחזיר אותם למותה, ומזה אנחנו צריכים להיזהר, בדיוק מהמקום הזה. המקום הזה יכול להגזים, יכול להיות אכזרי. ואכזריות ומשחקי אגו וכוח הם חלק מהעניין פה. לכן כל השבוע הזה צבוע באינטנסיביות הזאת. אני יכולה להוסיף שהירח השחור לילית ואריס, אלת הארי והמדון, כולם בצמידות למאדים במרובה לפלוטו. בזמן הזה, אם אתם רוצים את הפירוש האסטרולוגי למה שאמרתי כרגע. יום שישי ה-14, יום מצוין יחסית למה שאמרתי, יום עם הרבה תקשורת, הרבה עשייה והרבה אנרגיות יחסית ליום שישי,
ודווקא היום שהטיעול אולי של האנרגיות הכבדות האלה שדיברתי עליהן קודם, האינטנסיביות האלה, יכול לבוא בצורה הרבה יותר חיובית. ויום שבת ה-15, ונוס והירח נצמדים, אורנוס מתחיל לזוז אחורה, אנחנו נראה את המרדנות הזאת משנה כיוון, ופה את החדשנות הזאת משנה כיוון, את ההתקדמות שלנו קדימה משנה כיוון, ופה אני באמת קוראת לאהבה לנצח. אנחנו רואים מהצד השני של האלימות הזאת את האמונה באהבה, את ההתגברות שלה. תצטרפו למחנה הזה, לא למחנה האלים. בשום פנים ואופן, תראו את מי שאתם צריכות את מול העיניים שלכם. את גנדי, את מרטין לותר קינג, את ג'ון אף קנדי, את... מי שעושה לכם טוב. אבל תבחרו באור ותבחרו באהבה. תבחרו בזה שלמרות כל חילוקי הדעות, אנחנו לא ניתן לשנאת חינם להחריב לנו את הבית. פעם שלישית. אנחנו יכולות לעשות את זה אחרת. לא סתם ממלכת ישראל נקראה לשני עמים אחרי 72 שנה כל פעם. תראו איפה אנחנו עומדים היום. אנחנו עוברים גם זמן של הרבה זיכוך לאורך השבוע הזה, יש הרבה 150 שמתרחשים אל השמש. זה ממש זיכוך באיך שאנחנו מוציאות את עצמנו החוצה, איך שאנחנו מדברות, פועלות, מה שאנחנו מגשימות בחיים האלה. וזה קורה גם בשבוע הבא, וכפי שאמרתי, ככל שנהיה יותר אינטנסיביות, אלימות, שחורות, קשות, עם עצמנו ועם אחרות, ככה אנחנו נבין בשבוע הבא שזו לא הייתה הדרך הנכונה ויכולנו אחרת. באמת, כל מי שרוצה עדיין להספיק את המחירים הישנים של 40% הנחה ולא 30% הנחה, מוזמנת להתקשר ולקבוע ייעוץ או להירשם לקורסים הקרובים שמתחילים דרך הזו. יהיה גם קורסים פרונטליים בעתיד, יש גם סדנת ונוס שמתקרבת, אפשר להירשם להכל דרכי או דרך תומר. אני רוצה להודות לכם על זה שאתם צופים, על זה שצפיתם בי עכשיו ככה במצב ביניים הזה, בין בועז לניה בלי איפור, עם פנים שמלאות בפצעים מהטיפולים שאני עוברת. אז תודה שאתם איתי, תודה שאתם מפיצים את הסרטונים האלה, תודה שאתם תומכים ותומכות בי, כי אתם מעגל התמיכה הכי רחב שיש לי, ואתם נותנות ונותנים לי המון כוח. אז שיהיה לנו שבוע מבורך, מלא בעוצמות, מלא אור, שלא נשכח מי אנחנו, גם כשהלילה שחור, שנדע שאנחנו רק רגע אחד קט, לפני השחר, לפני האור, שנחיה הרבה ונשגשג. אני הבועז פיילר.